קיבלתם מכתב רשום ממס הכנסה ובו דרישה להגיש הצהרה, נכסים והתחייבויות, מה שמכונה הצהרת הון. ראשית, חשוב לדעת שיש לכם רק 120 יום להגיש את הבקשה, ועם ההכנה הנכונה זה מספיק זמן להתארגן על המסמכים. נקודה שנייה, תאריך ההצהרה. בדרך כלל הצהרת הון היא לסוף שנה קלנדרית ולא ליום קבלת ההצהרה. כך לדוגמה, אם קיבלתי הצהרת הון ל-31.12.2014 ורכשתי רכב ב-2015, רכישת הרכב לא נכנסת להצהרה, כי הצהרת הון היא ל-31.12.2014. טיפ נוסף שחשוב לזכור זה שההצהרת הון היא בערכים נומינליים, היסטוריים ולא בערכי שוק. כך לדוגמה, אם רכשתי דירה לפני שנתיים, אני רושם אותה בסכום הרכישה, ואני לא צריך להביא שמאי שיעריך את שווי השוק של הדירה. חשוב שתדעו, הצהרת הון לא עושים כל יום. במקרה הזה, כדאי מאוד שתתייעצו עם בעל מקצוע בתחום. אריה רותם, רואה חשבון.